זה מפוקס בכלל? מפוקס עלייך. מה את אומרת על הלוק שלי? בסדר. אחותי קנתה לי את החולצה. כל הכבוד לה. את יכולה להפסיק להיות רצינית? דקה, אני מסדרת אותך. אפשר להפסיק אבל להיות רצינית? דקה, שנייה, אני מסדרת אותך על זה. עוד דקה את עדיין לא תהיה רצינית. שלום לכולם. שלום ומה נשמע? הכל בסדר. מה שלומך? היום אנחנו עושים אתגר שאתה מאפר אותי. נכון. שלום, מה שלומכם? אני האמן פסל הפנים יריב סלודש, או בשמי הבמה סלאב. היום אנחנו נאפר את הדוגמנית היפה הזאת, אלין סלודש, מי שמכיר אותה מערוץ אלין סלודש. אז תירשמו לאינסטגרם של אלין סלודש. כן. יאללה, תתחיל, דבר. אז ככה, אז אנחנו נתחיל עם פריימר. אז אני אתחיל עם MAC Selected Cover Up, וצריך להשתמש עם ביוטי בלנדר. אז ככה, אנחנו נתחיל לעשות בלנדינג. אתה אפילו לא מקריא את השמות של הפריימר? אמרתי אותו, את לא היית איתי, אתה התעסקת עם הטלפון, סגרי את העיניים. איך קראת לו? MAC Selected Cover Selected. אלין, די, את מפריעה לי. אוקיי, סליחה, אני אעצום עיניי ולא אפקח חם עד שתאמר לי. אנחנו נראים, סתכלי שנייה על המצלמה. בסדר גמור, שנייה פה עוד קצת. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לעשות בייקינג. לא, אני יודע שצריך אפקה. או, אוקיי, צריך קבוקי. בדיוק, זה הבייקינג. מה מצחיק? מה, אני... הרצינות שלך מצחיקה אותי. תסגרי עיניים. שקט. מה את יורקת עלה? די, סגירי את הפה. לא יכולה להיות לך קשה לסגור את הפה. אוי, תתפוסנו קצת בעין. את כל הזמן סוגרת אותה, תעצמי אותה. שנייה, נשים משפיץ. נכון, משום זה השפיץ. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נתחיל עם איי שדו. אנסטסיה בברלי הילס. ביוטי הילס. אנסטסיה בברלי הילס. אוקיי. אני רוצה ללכת על משהו... האינסטגרם שלך התחיל להיות קצת סגלגל כזה. אוקיי, את עצמי את העיניים. כל כך הרבה זמן רצו שנצלם את הסרטון הזה, ואני כל כך פחדתי מהיום הזה. למה? זה עבודה שלי אבל. כן, אני יודעת, אני כבר מרגישה כאילו. מה? כאילו קיבלת פצצה בפנים? לא, לפי התחושה שלי אני כבר יכולה לתאר לעצמי איך זה ייראה. אנחנו הולכים על סמוקי, אני יכול עם האוניברסיטה הזאת גם לעשות צבע אחר? תעשה מה שאתה רוצה, אתה אמן. אז עכשיו אני אלך על סגול כאף. בסוף תראי כמו נטע ברזילאי מהקליפ של טוי. למה אתה מדבר? עכשיו נעשה לך קונטור. אוקיי. קונטור צריך משהו בהיר יותר. אימא נקנטר. כמה עזרה יש לי? אימא, תראי מה אתה עושה. קונטור כיפה. די, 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 אה, שנייה, יש פה משהו, MAC Glow. הופה, מצאנו את הקונטור. Hyper Real Glow. בום. קונטור, ממש קונטור בתוך ה... יש את המילה קונטור, בתוך השם. Glow, לא קונטור. כזאת טיפשה. בזה אני מבין. אוקיי, תסתכלי עליי, בבקשה. בזה הוא מבין. אוקיי, באף. מתחת רצמות לחיים. מתחת. ואת אוהבת את הפו, ואת אוהבת פו. אייליינר של סיגמה, ליקוויד פן אייליינר. לא לזוז. סגור עיניים. רגע, רגע, אני נושבת. אני לא אפגע בך, תרגי. רק אל תרוס לי את האייליינר, כי זה חדש. עין שנייה, וואי, זה יהיה קשה. ופה אני יכול לעשות כזה פאק. די, די, נו, אלין. יצא דווקא יפה מרחוק. מרחוק, כן. טוב, נוותר על הליפליינר, ישר נלך על על שפתון. מה אתה עושה אותו? לא אותו. ג'פרי, קיילי, סליחה, קיילי ג'נר ולווט ליקוויד. ליפסטיק. אני בלחץ, אני סתם נראה קול. אני חושב שהגברים האחרים שעשו את זה לאנשים שלהם, עשו כמה טייקים. אנחנו, טייק ראשון, אנחנו נטקטק את זה. לחייך עם שיניים? אה, יופי, ירד לך מהשיניים.
אוקיי, סומק, עוד צלליות, ריסים, אוקיי, עוד מסקרה, צל... עניינים, זהו, זה האיפור שלך? אוקיי, מסקרה, ארקנסיל, פריז, ווליום, אוללה. מה לעשות, לעצום? לא, לא, בסדר, לא. נו... דחפת לזה בעין. לא, את התקרבת. לא, אני לא התקרבתי. סליחה שפגעתי בך. תפתחי את העין, תרימי את העיניים לראות, תתלי למה... אני מורדת לי סגי כזה, תרדי את זה אליי. אני רוצה למצמת. אני מבין שאנחנו צריכים שחור מתחת לעיניים. למה? אני רוצה למצמת. אי אפשר לא למצמת. איך אתה ככה תעשה ללקוחה בלי למצמת? אוקיי, בוא נלך לריסים. טוב, בזה אני אלוף. שהיא לא בבית, אני... מה אתה, שאני לא בבית? אני מתאמן על זה. אז מה שעושים, לוקחים קצת דבק, שמים קצת על היד, ואז עושים ככה עם הדבק, מחכים 20-30 שניות. בול. בול עשיתי. טוב, יאללה, סומק. בום. זה סומק? תראה להם. זה סומק. של מק. בולה. מה צוחקת? כלום, אני מאושרת שיש לי מרפר בבית. מה זה, למה זה שתי צבעים? צריך להרבב? תקרא מה כתוב. אני צריך, אני ארבב. אז תערבב, אם אתה מערבב, תערבב. מה אתה מפחד? תעצמי עיניים. אתה מרסס עליי כאילו זה נגד ג'וקים. אוקיי. ככה נקודתי במקרוב. אלין, בשביל פעם ראשונה זה מעולה. מעולה. הלו, זהו, סיימתי פה, לא? דעתי כן. מה, אני אקח מראה מקרוב? אני לא הייתי יוצאת ככה מהרחוב. אני חושב שאת נראית קצת כמו זה, כמו קבוקי, איך זה נקרא? אני נראית כמו קבוקי? מי זה קבוקי? נו, הסיניות האלה, היפניות. היפנית שעובדת במכון. ואני המנהל הסקסי, שמעביד. טוב, זה היה פעם ראשונה, אנחנו נעשה את זה עוד פעם אחת אחרי שאני אעבור איזשהו קורס זריז בלצפות בסרטונים של אשתי. רואים. תודה רבה שצפיתם. אני מקווה ש... תגיבו למטה, האם אתם חושבים יריב עשה עבודה טובה, ואם אתם הייתם מתאפרים ככה ויוצאים מהבית, אם הייתם מאמצים את האיפור הזה. לפחות לפורים. אז תגיבו לנו בקומנטס אם אהבתם את הסרטון, אם אתם רוצים שנעשה עוד כאלה, מקווה שאהבתם. איך? ונתראה בסרטון הבא. צ'או. צ'או.